חלמתי שאני רוצחת מישהו ומסתירה את הגופה, והמשטרה מחפשת אותה, ואותי. ובוקר אחד, בקיץ 2017, קראתי על קים ול, עיתונאית שוודית, שעלתה על צוללת ונעלמה. חלום הזוועות שלי והמציאות החלו להתערבב. Som jeg i nat måtte give den definitive meddelelse, at vi nu har et DNA-match imellem Kim Wall. איך הפך מדסן, היזם העצמאי והקריזמטי, לרוצח אכזר ומתועב? This case developed like a crime novel. It was almost a perfect crime. הזוועה שקרתה בעולם הממשי התחברה לעולם הפנימי שלי, כמעט כל מילות המפתח בחיים שלי היו שם. את מחפשת את קים שבתוכך. אף פעם לא הייתי בזירת רצח או בצוללת, וכאן יש צוללת שהיא זירת רצח. ואת שואלת, מי זאת קים שבתוכי ומי זה הרוצח שבתוכי?